טוב, שלום רבו ישי. היום בערב חל חג. חג. כן. היום שאלו בקו ההלכה אם בט"ו בשבט מוסיפים משהו במעין שלוש בברכת המזון, האם זה חג. רבותיי, ט"ו בשבט זה לא חג. זה חג, בגן שרים חג לאילנות, ולא אומרים תחנון. אז בואו נבהר קצת מה זה היום, זה חג ט"ו בשבט, אבל לפני זה נגיד לנו נשמת מי השיעור. השיעור לנו נשמת, זה השמות שהבאתם לפה. חרסון בן סעיד, ציון בן אפרים, מרדכי חיים בן עזיזה, מרגלית בת שושנה, ואייל בן מרגלית, מרים בת פורטונה ופורטונה בת רחל. זה אלו נשמתם. מה אנחנו הולכים לעשות בשיעור היום? אנחנו הולכים ללמוד על ט"ו בשבט. מה זה היום הזה של ט"ו בשבט? חיזוק בברכות קטן לרגל התקופה הקשה שאנחנו בה נמצאים, ודיני קדימה בברכות. זה שלושת הנושאים שבאים להתעסק בשיעור. נושא ראשון, ט"ו בשבט. אז מה זה היום ט"ו בשבט? בגן שרים ט"ו בשבט, הגיע חג לאילנות. הבן שלי אמר שט"ו בשבט זה היום הולדת של העצים. ככה כנראה לימדו אותו בגן, שזה יום הולדת של העצים. אז מה אצלנו ביהדות כתוב במקורות על ט"ו בשבט? אז כתוב ככה, כתוב שט"ו בשבט לא אומרים בו תחנון. למה לא אומרים תחנון בט"ו בשבט? כתוב בשולחן ערוך. שלום הרב אסף. בשולחן ערוך נפסק, אנחנו עכשיו התחלנו. בשולחן ערוך נפסק בסימן קל"א, שלא אומרים תחנון בט"ו בשבט. למה לא אומרים תחנון בט"ו בשבט? מישהו יש לו פה רעיון? זה יום שמח. למה? מה שמח בט"ו בשבט? ט"ו בשבט ידוע שזה יום שיש בו הרבה משמעויות הלכתיות. תרומות, מעשרות, עורלה, הרבה הרבה משמעויות הלכתיות יש ביום הזה של ט"ו בשבט. אבל למה זה שמח? הרב ישי, מה שמח בט"ו בשבט? התחדשות. ט"ו בשבט שמח. מה ההתחדשות? זה לא ידעת. אנחנו מתקרבים לאכול את הפרי. הוא רוצה את הפרי, עוד מעט יהיה לכם פרות, עזרת השם. טוב. אז אומרים התחדשות בעולם, אנחנו תכף נגיע למישהו שאומר את מה שאתה אומר, רב אליהו מבין פה משהו פשט חדש, אז ככה, בפשטות, אפשר לשאול, אפשר לשאול, זה, כי זה חסידים אומרים את זה, זה בורד חסידי, אתה תימני, זה לא הולך ביחד. אז ככה, זה תאריך הלכתי, תאריך הלכתי יש גם יום א' אלול, זה מאסר בהמה. ראש השנה על מאסר בהמה, א' אלול לא שמענו שלא אומרים תחנון, אז מה, ט"ו בשבט, זה יום שאומרים תחנון, לא אומרים תחנון. אז הגרא על השולחן ערוך אומר שזה ראש השנה לאילנות וכמו כל ארבע ראשי שנים. לא יודע, יכול להיות שלפי הגרא גם באלף אלול לא אומרים תחנון, אבל המנהג שכן אומרים. האדרת, אתם יודעים מי זה היה האדרת? רבו ישראל, האדרת. מי היה האדרת? רבי אליהו דוד תאומים, אני חושב שאני מצטט את השם נכון, אני מקווה. רבי אליהו תאומים, זה ודאי נכון, מה שם האמצע, לא בטוח. אתם יודעים מי הוא היה? אחד מגדולי ירושלים, הוא הביא אותו מחוץ לארץ, רב מיובה בחול. היו צריכים רב בירושלים אחרי רבי שמואל סלנטר, רבי שמואל מסלנטר, היו צריכים רב שיחליף אותו, אז הביאו רב, אמרו שהאדרת תעשה אצלו שימוש, יימל אצלו, ואז הוא יחליף אותו, ולצערנו הרב הוא נפטר לפני את מישהו היה צריך להחליף, הוא נפטר צעיר, והחליף את רבי שמואל סלנטר במקום האדרת, רבי שמחה מזולנפלד. הוא היה תמיד חכם עצום, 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 והוא כתב הרבה הרבה ספרים, מעל 100 ספרים הוא כתב, והוא כותב שזה נקבע ליום טוב, ט"ו בשבט נקבע ליום טוב, בגלל ש... זה להזכיר לנו את הדינים של מעשרות. להזכיר את הדינים של מעשרות, לכן זה נקבע ליום טוב. ספר חיבת העבודה, ראיתי, זה ספר של אחד מהאדמו"רי ללוב. אז הוא כותב מה שהרב אסף אמר. הוא כותב ככה, והסברה נותנת שהוא כאין יום כתר מלוכה, שבו חוזר תחילת הבריאה שכינתו האילנות בפעם ראשונה בבריאת העולם. והוא כיום גינוסיה של מלאכים, כמו יום המלאכה של מלאכים. בגלל זה כמו, זה התעוררות כזאת, כמו שכאילו בבריאת העולם, נברא העולם ונבראו העצים, אז גם היום נברא העולם, לא היום, כן? אבל העצים מתחדשים, הם חונטים, הפירות, הפרחים של, של העצים, השקדיה פורחת, שרים, נכון? חג לאילנות. השקדיות פורחות, העצים פורחים, זה התקופה שמתחיל הפירות לצמוח. אז ראינו שלוש תאים, לא בגלל שזה יום שיש בו מועד הלכתי חזק, או בשביל זה להזכיר לנו מצוות של מעשרות, או בגלל שזה יום של התחדשות. זה הטעמים של ט"ו בשבט, זה יום שמח. יש מנהגים, בעזרת השם פה, הרב מרדכי הביא לנו פה הרבה דברים טעימים, כשנגמור את השיעור אנחנו בעזרת השם נשב עליהם. ט"ו בשבט נוהגים בהרבה עדות בישראל לאכול פירות ט"ו בשבט. גם היום שאלו בקו ההלכה אם יש חובה לאכול בט"ו בשבט, אין שום חובה לאכול בט"ו בשבט. אולי יש חובה שאל תפרוש מן הציבור כשאתה נמצא בציבור, טוב, אבל אין חובה בט"ו בשבט לאכול פירות. אבל זה מנהג שנהגו, אפילו משנה ברורה מביא את המנהג הזה. שנהגו לאכול פירות בט"ו בשבט. העיקר זה בעיקר פירות, פחות פירות העצים, פחות מפירות האדמה,
אבל פה מביאים את כל סדר הברכות כדי שיהיה מגע אש, כמו שנדבר תכף ומיד. עד כאן הנקודה הראשונה. נקודה שנייה. אתמול בבוקר, עם ישראל קיבל בשורה מאוד קשה של שהרבה חיילים נפלו בעזה. ולצערנו הרב, אנחנו קצת... אני לא חושב שמישהו היה אדיש אתמול כשהוא שמע את זה, אבל אני חושב שזה לא מספיק הפריע לנו, לפחות לי, לא מספיק חדר ללב והרעיד אותנו כמו שהיה חודר אותך, כי אנחנו כבר נכנסנו כבר לשלב כזה שנפלים יומיים, שתיים, אחד אחרי שלוש ימים, שלוש ימים הפסקה ואז בום, זה כבר נכנסנו לשגרה כזאת, ובאמת קשה כל הזמן להיכנס מחדש וזה, אבל צריכים להרגיש מה אנחנו, לא יודע, איזה 16 אלמנות חדשות היו אתמול, הרבה יתומים, הורים שקולים, זה משפחות שכל אחד כזה חרב עליו עולמו. הוא לא ישתנה לעולם, לעולם לא יחזור למה שהיה, ולעולם הוא יהיה בצער, זה דבר קשה. עכשיו חשבתי, בגלל שאנחנו בזמן של ט"ו בשבט, אז נעשה קצת חיזוק בברכות. ממש כמה דקות נקדיש את העניין הזה שהתחזק בברכות. מה זה להתחזק בברכות? אז כתוב בגמרא מסכת מנחות, היה רבי מאיר אומר, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, שנאמר, ואתה ישראל מה השם שואל מעמך. כתוב בפרשת עקב, ואתה ישראל מה השם שואל מעמך, כי אם ליראה אותו ולעובדו, זה פסוק בפרשת עקב. דורשת הגמרא תקריא מה, אלא 100. ככה רש"י מסביר את הדרשה של הגמרא. זאת אומרת שאדם חייב לומר כל יום 100 ברכות. למה? דרשה, אבל למה? מה עומד מאחורי זה? אז הטור מביא מדרש. המדרש אומר שבזמנו של דוד המלך היו מתים כל יום. 100 אנשים כל יום. הגיע דוד ואמר, בשביל לעצור את המגפה, נעשה 100 ברכות בכל יום. אתמול אמרתי, דיברתי עם איזה מישהו, היה איזה נושא, אמרו, הראש ממשלה לא בסדר, זה לא בסדר. הוא אמר לי, תשמע, מה, זה לא עובד ככה. לב מלכים ושרים ביד השם. אתה יכול להגיד שהראש ממשלה לא נורמלי, ואתה יכול להגיד ששר הביטחון עושה ככה, וזה, כל אחד נהיה חכם. אבל כל מה שהם עושים, הם כן לא עושים מסע ומתן, לא עושים מסע ומתן, כן עושים, זה הכל הקדוש ברוך הוא. הם בובות, בובות כפשוטו. לב מלכים ושרים ביועצים ביד השם. הכל ביד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מחליט, הקדוש ברוך הוא עושה את זה. אז אנחנו צריכים לפנות ישר לקדוש ברוך הוא, לא לפנות לביבי להגיד לו לך הביתה, ולא לפנות לזה להגיד לו תפסיקו להפגין, לא לפנות זה. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. איך פונים ישר לקדוש ברוך הוא? איך אנחנו עוצרים את המגפה? איך אנחנו עוצרים את הדבר הזה? יש לנו מתכונת מדוד המלך. דוד המלך כבר אמר לנו, אל תקרי מה אלא 100. יש מגפות, יש הרבה אנשים שנופלים, יש הרבה צער עם ישראל, ברכות. להרבות בברכות. עכשיו, להרבות בברכות, זה מה שדוד המלך אמר. ואני מוסיף שזה לא רק להרבות בברכות, אלא גם להבין מה אנחנו מברכים. אני חושב שדיברנו את זה פעם בפרשת עקב, כי פרשת עקב זה הפרשה של הברכות, גם משבחת וסבת וברכת בפרשת עקב, ברכת המזון. יכול להיות שדיברנו על זה אז, ונחזור על זה בקצרה. קודם כל, מה הפירוש של המילה ברכה? מה אנחנו מברכים? אנחנו מברכים, אנחנו אוכלים עוד מעט, וברכו פה עוד מעט על תמר, על יין, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, האדמה, שהכל, בורא פרי הגפן. מה הכוונה של הברכה? אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא? מה, נהיה את הבבא שאתה מברך את הקדוש ברוך הוא? מה, הקדוש ברוך הוא צריך אותך שיברך אותך? הקדוש ברוך הוא לא צריך אותך. יש לו כמוך עוד מיליון כמוך. הוא צריך אותך, כן? והוא לא צריך שתברך אותך. הוא ברא את העולם. אז מה זה ברוך אתה השם? מסביר ספר החינוך, אנחנו בעצם עושים מיני פסוקי די זמרה. מה זה פסוקי די זמרה? כשאנחנו אומרים פסוקי די זמרה כל יום, אנחנו עושים פסוקי די זמרה, אנחנו בעצם אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את הטבע, הוא מייצר את העולם. זה, מעללים את הקדוש ברוך הוא, ובעצם אנחנו מרגישים שאת הטבע, הקדוש ברוך הוא זה שעשה. אנחנו בעצם מלמדים את עצמנו ומזכירים לעצמנו שהקדוש ברוך הוא ברא את הטבע. כשאנחנו מברכים על פרי, אנחנו אומרים ברוך אתה, ברוך הקדוש ברוך הוא, אתה מקור הברכות. כשאומרים הקדוש ברוך הוא ברוך, אז הכוונה זה שהקדוש ברוך הוא מקור הברכות. זאת אומרת, הוא זה שמשפיע על הכל. אלוקינו מלך העולם, אתה שולט עלינו ועל כל העולם, שהכל נהיה בדברו, בורא פרי אדם, אתה בראת אדם. בעצם, אנחנו עוצרים עצירה ונזכרים, תפוח הזה, הקדוש ברוך הוא ברא אותו. הקוס מים הזה, הקדוש ברוך הוא עשה את זה. אנחנו בעצם אינפוזיה, אינפוזיה קטנה, יש לנו 3 תפילות ביום, אינפוזיה גדולה, יש לנו משך יום מלא מלא מלא, אינפוזיות קטנות לקדוש ברוך הוא. אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, זה תזכור, טק, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, קדוש ברוך הוא, אתה מלך העולם, אתה זה שעשית את הקוס מים הזה, אתה זה שעשית את התמר הזה, אתה שעשית את הבוטן הזה, אתה את היין הזה, הקדוש ברוך הוא עשה. זה בעצם תזכורת קטנה, לעצור, אתה באמצע לימוד, אתה באמצע לעבודה, אתה באמצע נסיעה, אתה באמצע ללמוד, אתה באמצע לשמוע חדשות, אתה לא יודע מה אתה באמצע לעשות. אתה שותה כוס מים, אוכל משהו, עצירה. עצירה, שנייה אחת, ממש שנייה, בדיוק כמו שחז"ל תקנו. עצירה תזכורת, זה הכוונה של המושג ברכה. וזה מה שהרב יהודה צדק היה אומר, לעשות את הברכה שלנו ברכה משולשת. מה זה ברכה משולשת, הרב אסף? חלק את הברכה לשלוש, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, זה יותר קל
לכוון בברכה ובעצם לעשות את הצירה. אז זהו, בעזרת השם. שזה זמן של טובי שבט, טובי שבט, זה זמן של ברכות, כמו שתכף אנחנו נתחיל ללמוד. זמן של ריבוי בברכות, זמן שעם ישראל חוגג. נראה שהרב אליהו הגיע מחולצה של שבת. אז עם ישראל חוגג. זמן שאנחנו חוגגים בברכות, לחגוג גם הברכות זה לחגוג גם הקדוש ברוך הוא. זה זמן שבעזרת השם אנחנו נתחזק בעניין של אמירת ברכות כמו שצריך, בהבנה, בכמות, לפי ההלכות, כמו שנלמד בעזרת השם, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יסיר כל מגפה, וישמור על החיילים, ויציל אותם, וישמור על המשפחות, ויחזק את כולם. עכשיו בואו ניגש לחלק ההלכתי. אנחנו נעסוק היום, כשמתעסקים בט"ו בשבט בענייני ברכות, יש שתי דברים עיקריים שאפשר לעסוק בהם. אחד, דיני קדימה בברכות, והנושא השני זה תולעים. תולעים לא נתעסק בהם, אפילו שזה נושא שהוא מאוד שווה. אולי בהזדמנות, היום אנחנו נעסוק בדיני קדימה בברכות. מה זה דיני קדימה בברכות? כשאנחנו יושבים לארוחה, תכף אנחנו נעשה בזאת יש דוגמאות מעשיות, אנחנו יושבים לארוחה, מגישים לנו צלחת עם אוכל, או שאנחנו יושבים לסעודת ט"ו בשבט, או סעודת אמנים, יש כזה דבר סעודת אמנים. יש סדר מה מברכים ראשון, מה מברכים אחרון. כולם יודעים את המגע אש, ואנחנו היום בזאת השם נלמד אם זה נכון או לא נכון, מה הפרטים, ויש בזה הרבה הרבה פרטים, בזאת השם בדקות הקרובות. אז נחלק את זה קודם כל לשניים. יש מצב שיש לך מלפניך ברכותיהן שוות ויש שאין ברכותיהן שוות. אני אסביר. יש מצב שאתה יושב לאכול ויש לפניך מלא מלא דברים וכולם מאותו הסוג, מאותו הברכה. כולם ברכתו בורא פרי העץ. רק יש לך כמה דברים בורא פרי העץ. יש לך תמר, יש לך שקדים, יש לך אגוזים, יש לך אגס ויש לך זית. אוקיי, יש לך מלא דברים שברכותיהן שוות. כולם ברכתן בורא פרי העץ. מה אני מקדים? לפי איזה סדר? זה דבר אחד. יש לנו עוד אופציה שיש לנו ממש מלא מלא דברים שאין ברכותיהן שוות. מלא מלא דברים שאין ברכותיהן שוות שאנחנו לא יודעים שאין סדר ברכה. יש לך מזונות, יש לך שעקול, יש לך אדמה, יש לך עץ. זה שני סיטואציות שאנחנו יושבים ואנחנו דנים. יכול להיות ששתי הסיטואציות גם יתחרו ביחד. יש לך מלא מלא דברים שאין ברכותיהן שוות. והתחלתי את הסדר המסוים ואז הגעתי לנגיד שמלא דברים שאותם ברכה. לאיזה אחד מתוכם אני אברך? בסדר? אז בוא נצא לדרך. נתחיל קודם כל עם ברכותיהן שוות. אז אדם רוצה לברך, לאכול, יש לו כמה דברים שרוצה, דרך אגב, הדין הזה, זה נושא בפוסקים, אנחנו לא נזכיר עכשיו את כל הגמרא ואת כל דברי השולחן ערוך בפוסקים, כי זה סימן מאוד מאוד מורכב. זה סימן רש"י י"א בהלכות ברכות, זה גמרא, הגמרא לא כל כך מסובכת, זה שתי כמה נקודות קטנות בגמרא, אבל יש על זה הרבה דיונים, וזה, משנה ברורה בעצמו, בסימנים הקשים, משנה ברורה עושה לזה הקדמה. אז פה יש לזה הקדמה, ננסה, כשזה ללמוד אותו עם כל הסוגיה, צריכים לקחת יומיים, לשבת בכולל מהבוקר עד הערב, ללמוד את הגמרות כמו שצריך, ללמוד את הבית יוסף, ללמוד את השולחן ערוך המשנה ברורה. אנחנו לא הולכים לעשות את זה עכשיו, יש לנו פשוט כמה וכמה דקות, כדי שאנחנו נצא עם ההלכה ביד של איתה טוב מה אנחנו עושים. אז ההלכות האלה הן לא המלצה. הן חובה, זה שולחן ערוך. פעם שאלו את אחד הרבנים, מה ההבדל בין דתי לחרדי? מה ההבדל? מה זה? כיפה סרוגה או כיפה שחורה? זה לא משנה. אז הוא אומר, באמת, אני לא יודע מה ההבדל. רק ההבדל זה שכמה שיש שולחן ערוך בארון, כמה שאתה מקיים את השולחן ערוך יותר, אתה יותר דתי. אם אתה מקיים אותו עד הסוף, אתה דתי מאוד. אתה מקיים אותו פחות, אתה דתי פחות. מקיים אותו פחות, דתי פחות, דתי פחות. עד שאתה פשוט לא דתי, כי אתה לא מקיים את השולחן ערוך. אוקיי? אז זה שולחן ערוך, זה הלכות. הסיבה של הדיני קדימה בברכות האלה, זה הידור מצווה כתוב במשנה ברורה. זה סוג של הידור מצווה, אבל זה לא רשות. זה חובה, וזה הלכות שצריכים לעשות אותם. תכף נראה מה הדין בדיעבד ונראה באיזה מצבים לא צריכים להקדים לברכות. בוא נתחיל עם הברכותיהן שוות. מה קורה עם ברכותיהן שוות? אתה יושב ויש לך כמה דברים שברכותיהן שוות. אז חז"ל קבעו שאתה תברך לפי סדר מסוים. למה? תברך על הדבר היותר חשוב. תכף נראה מה הסדר של הדברים היותר חשוב. למה? בשביל... מה זה חשוב? תכף אנחנו נראה. יש בזה כמה פרטים. בשביל שאינו בדין שתברך על משהו לא חשוב ותוציא ידי חובה את המשהו חשוב. אתה הרי הולך לאכול כמה דברים. נגיד תמר ותפוח. מה יותר חשוב? תמר, תכף אני אסביר גם למה. אז זה לא לעניין שתברך על התפוח ותפתור את התמר, כי התמר הוא יותר חשוב. לכן מברכים על התמר ופותרים את התפוח, בסדר? או שיש לי... תכף נראה את הפרטים, בסדר? או שיש לי נגיד בורקס יפה מאוד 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 ועוד איזה בורקס מצ'וקמק. שתיהם אותו דבר. אינו בדין שתברך על המצ'וקמק. ותפתור את היפה, עדיף שתבחור, תברך על היפה ותפתור את המצ'וקמה, בסדר? עכשיו, מה הסדר לזה? מה התנאים לזה כדי שזה יצא, כדי שנדע את הסדר הנכון? אז יש איזה סימן.
אני אגיד לכם קודם כל את הסדר, ואז נראה את הסימן. קודם כל, מין שבעה קודם, שבעת המינים, כל דבר שקודם לשבעת המינים קודם, ובתוך שבעת המינים יש כללים. עכשיו, זה קצת כאילו מסובך, אבל זה, יש לי פה פטנט מאוד פשוט בשבילכם. שבעת המינים, יש... הכלל הוא שכל מה שיש, כתוב בפסוק ככה, ארץ, חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון. ארץ, זית שמן ודבש. זית שמן זה אחד, זה זיתים, דבש זה תמרים, כי תמרים מוציאים דבש. עכשיו, הכלל הוא שכל מה שקודם לארץ הוא יותר חשוב. ונגיד, אם יש משהו שהוא קודם לארץ האחרון, יותר ממה שרחוק מהארץ הראשון, דוגמה, נגיד הארץ האחרון זה ארץ זית שמן ודבש, תמרים זה השני. רימון זה אחרון לארץ הראשון, כי זה חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון. אז רימון זה החמישי. תמר זה השני, כי הוא שני רחוק מארץ, אז תמר זה לפני הרימון. כדי שיהיה קל לזכור את זה, יש, יפה מאוד, הנה הרב דורון מכיר את זה, אתם מכירים את הרעיון הזה? יש פטנט לזכור. זית הוא הכי ראשון. את, חיטה ושעורה זה כמעט לא מצוי, כי זה צריך להיות בתבשיל, זה כמעט לא מצוי. אז ישר לנו, גפן, תאנה, רימון, זית ותמרים. איך אנחנו נעשה פטנט? הרב אסף, דרך תכין קפה. לך. אז יש ככה, יש פטנט לפי הכמות של הגרעינים. איך מודדים את זה? אז ככה. בזית כמה גרעינים יש? אחד. בתמר כמה גרעינים יש? אחד, אבל הוא נראה כמו שתיים. בגפן כמה גרעינים יש? שלוש ומעלה. שלוש. זה באזור השלוש, מרכזים שלוש יש ומעלה. תאנה יש יותר, ורימון יש עד אינסוף. אוקיי? אז זה הסדר. זית, תמר, גפן, תאנה ורימון, זה יהיה הסדר של הדיני קדימה בתוך שבעת המינים. אז שבעת המינים זה דבר ראשון, אחר כך שלם. אם הדבר, יש דבר שלם ודבר חצוי, השלם יותר חשוב מהחצוי. אחר כך חביב, אחר כך דבר שהוא נקי, ואחר כך דבר שהוא גדול. בסדר? עוד פעם, שבעת המינים, שלם, חביב, נקי, גדול. ראשי תיבות, מי יודע מה ראשי תיבות? זשכנג. זשכנג, רבותיי, תזכרו, היום אתם יוצאים מפה עם שני ראשי תיבות. שני ראשי תיבות, אתם יודעים שראיתי בפסקי תשובות, שאומר שהיו רבנים שרצו לבדוק רבנים, אם תלמידי חכמים, אם יראה שמיים דקדיקים במצוות, בזה בדקו אותם. אם הם מקפידים על דיני קדימה וברוכות. כי בדיעבד, כמעט בכל המצבים, אתה יוצא דרך חובה. השאלה, מה אם אתה עושה את היהדות לכתחילה, אם אתה עושה מה שצריך לעשות כמו שצריך. אז זשכנג, הרב מודחי, תגיד זשכנג. זשכנג, זה קצת מורכב, אנחנו נתרגל. זין, זה שבעת המינים. שין, זה השח. שלם. חט, זה חביב. נג, זה נקי וגדול. זה בשבעת המינים. בואו נתקדם. זה דיני קדימה וברכות, כשברכותיהן שבת, הבאנו סימנים, הבאנו סימן, בתוך השבעת המינים אמרנו מה שקרוב לארץ, עזבו את התזכרו מה קרוב לארץ, תזכרו את הגרעינים. גרעין אחד, יש בזית, שתי גרעינים יש, בתמר, אז אחד רק שתיים, שלוש בענב, בתאנה יש יותר, וברימון יש עד סוף. טוב, עד כאן זה דיני קדימה וברכותיהן שווה. מה עם הדיני קדימה באין ברכותיהן שוות? יש מצב שאין ברכותיהן שוות. יש לך, לפניך כל טוב הארץ. כל טוב הארץ. אז, מה הסדר של הקדימה? אז קודם כל המוצי. המוצי, עוד שנייה, אני אקדים. גם פה יש לנו דין לברך על הברכה היותר חשובה, ולא רק על הברכה היותר חשובה, גם על הברכה היותר מבוררת. אני אסביר, ברכה יותר חשובה זה על מאכלים יותר חשובים. ברכה יותר מבוררת זה גם אם מאכל אחד הוא לא נחשב יותר חשוב מהשני, כי אין שבעת המינים, אז אין דיני קדימה, אבל יש מאכל שהוא יותר מבורר. מה מאכל יותר מבורר? ברכת בורא פרי העץ ושהכל, מה יותר מבורר? בורא פרי העץ, למה? כי שהכל פותר הכל. העץ פותר רק את העץ. העץ והאדמה, מה יותר מבורר? עץ, כי העץ פותר רק העץ. אדמה פותר גם העץ וגם אדמה, אוקיי? אז זה דברים שהם יותר מבוררים. אז יש לנו עניין לברך קודם כל על הדבר שהוא יותר חשוב ויותר מבורר מאשר דברים שהם פחות חשובים ויותר מבוררים. ככה חזל תקראו. אז עכשיו אנחנו יושבים לסעודת ט"ו בשבט, ויש לנו עוד סעודת, תכף נעשה דוגמאות, יומיומיות, ארוחות יומיומיות, שאנחנו יושבים ולפנינו מאכלים שאין ברכותיהן שוות. אז אם אתה הולך ליטול ידיים, אתה עושה המוצי, אז המוצי קודם. אחר כך, בורא מיני מזונות. ברכת בורא מיני מזונות, זה לא משנה מאיזה חמשת מיני דגן התבשיל עשוי, גם אם זה לא רק חיטה שעורה, גם אם זה כוסמין ושיבולת שועל ושיפון,
זה לא משנה, כל החמש פני דגן הם קודמים לכל שאר הדברים. למה? מה מיוחד בדברים שהם עשויים ממזונות? מה מיוחד במזונות? מזינים, זה דבר אחד. דבר נוסף, התרכובת שמכינים מהם את המזונות, אפשר להכין מהם לחם, ולחם זה הכי חשוב. אוקיי? אז מזונות. מזונות קודם כל חמשת מיני דגן, ואחר כך רק אורז. אורז זה פחות חשוב במזונות. כי אורז זה לא מהחמשת מיני דגן, אבל סוף סוף הוא מזין. בסדר? אז המוצי, מזונות שהם חמשת מיני דגן, ואחר כך האורז. הלאה. מה אנחנו מתקדמים? גפן, יין. יין זה שלב הבא אחרי המזונות. אז האמת היא שהדבר הזה הוא לא מוסכם ב-100%, אבל ככה המנהג למעשה. המנהג למעשה שיין קודם לשאר הדברים אחרי המוצי וגפן, אחרי המוציא ומזונות, יין קודם לשאר הדברים. למה? כי יין זה דבר חשוב מאוד. מקדשים על היין, לא נאמרה שירה אלא על היין. יין זה משקה מאוד מאוד חשוב. עכשיו אנחנו מגיעים לדבר שאנשים לא מספיק מכירים. הרי אתם יודעים מה הסדר ש... בוא נמשיך טיפה. אחר כך יש עץ. עץ, אמרנו זה יותר חשוב מאדמה, כי זה ברכה יותר מבוררת, כי היא פותרת רק העץ, האדמה פותרת גם אדמה וגם העץ, בדיעבד כמובן. אחר כך אדמה, אחר כך שהכל. מה ראשי תיבות של הדברים האלה? מגע אש. מגע אש, מגע אש, זה אחרי המוציא. מזונות. ג' גפן. עין, עץ. אש, זה אדמה ושהכל. אוקיי, עד כאן מה שאנחנו מכירים. בואו, יש פה משהו מאוד מאוד חשוב, שאנשים לא מספיק מכירים. כשהגענו לתחנה של העץ והאדמה. יש עץ ואדמה. נכון, אז מה קודם, העץ או האדמה? עץ. אנחנו דורון, מה קודם, עץ או האדמה? עץ. עץ. אז זה לא מדויק בכלל. אם אתה אוכל, יש לפניך עץ ואדמה. תלוי מה אתה יותר אוהב באופן כללי. זה החביב. פה החביב קודם. עד עכשיו לא היה קדימות לחביב. אם היה משהו שהוא יותר חביב מהשני, לא היה מעניין אותנו. אנחנו הולכים לפי הסדר שדיברנו. אבל כשיש לך עץ ואדמה, חביב קודם. בסדר? חביב קודם, ככה לפי המשנה ברורה, וגם ככה כתוב בחזון עובדיה שיכול לברך מה שהוא רוצה. הבן איש חי אומר שתמיד יברך על העץ קודם לבני ספרד, למה על פי הקבלה העץ יש לו חשיבות או משהו מסוים, אבל לפני הבן איש חי, לפני הבן איש חי, יש לנו עץ ואדמה, מה עדיף? חביב, מה שאתה יותר אוהב, נגיד, אין לך מוציא, מזונות נגיד בירכת, עכשיו הגעת לזה שיש לך תמרים ובוטנים, או נגיד גם תמרים, אגסים, תפוחים ועוד כל מיני דברים, ובוטנים, ואתה אוהב בוטנים, בוטנים זה המאכל האהוב עליך. מה נעשה? או בננות. בננות, אני יודע מה. מאכל אהוב עליך. קודם זה התמר שמשווה את המילים? כן. כי יש לך עץ ואדמה, אז כשיש לך את העץ ואת האדמה, האדמה יהיה קודם לעץ. אתה צריך לפתור משהו? או שאתה מתכוון לא לפתור את העץ? או שאתה צריך... לא צריך לפתור את העץ. לא צריך, לא צריך. אז מה, אחרי זה אתה יכול לברך מורכי העץ? כן. אחר כך מברכים העץ. עכשיו זה אני מדגיש, לפי המשנה ברורה, ובחזון עובדיה גם כתוב שאפשר לעשות ככה. לפי הבן איש חי, יש עדיפות לברך על העץ קודם. אז מתי תופס המגע האש? שיש לי רק את כל המגע האש? שיש לך את כל הדברים, בדיוק. כשפגשת את האדמה ואת העץ, פה החביב תופס. בסדר? אלא אם כן אתה רוצה לנהוג כמו הבן איש חי, אז תעשה את העץ קודם. בסדר? אז האמת היא שמה שתעשו אתם תעשו טוב. זה רק בין אדמה לעץ? כן, רק בין אדמה לעץ החביב תופס. זה בין אדמה לאשי הכל? לא, אדמה יותר חשוב. רק בצומת הזאת בין אדמה לעץ, אז החביב קודם, לפי המשנה ברורה ולפי בחזון לוידה כתוב גם שאפשר לעשות ככה, לפי הבן איש חי תמיד יברך על העץ. אני חושב שגם ככה כף החיים כותב. אז בני ספרד יכול להיות שיש להם עדיפות לברך תמיד את העץ, את המגע אש כמו הסדר הרגיל, אבל בני אשכנז ודאי צריכים לדעת שכשיש לך עץ ואדמה, והאדמה יותר חביב עליך, מה זה חביב? איך מודדים חביב? זה דבר ששכחתי להגיד קודם. הרי קודם. כן, חביב זה דבר שמה שאתה בדרך כלל רוצה, לא משהו שדבר, משהו שחביב באופן כללי. אם בירכת על משהו שאתה רוצה באופן עכשיו, זה גם עכשיו חביב, אבל בדיעבד. אבל בעיקרון חביב זה מה שמודדים באופן כללי. כשאתה מברך על אדמה, אתה לא עושה כוונה נגדית לא לפתור את העץ? זה לא דבר שחייבים לעשות אותו. כי בפשוט זה לא, אתה לא חייבים לעשות את זה. רגע, ואם עכשיו... אם כיוונת לפתור את העץ, זה בעיה. אבל לא צריך לעשות כוונה נגדית. מה? אם בדרך אז תברך על זה. הולכים על החביב באופן כללי. אם אתה לא רוצה עכשיו לאכול, זה עוד מעט נגיע. אתה רוצה לאכול, רק דוח, רק זה עכשיו לא... זה גם מדבר על זה עוד מעט, שנייה. אני רוצה עוד השני, אני רוצה לאכול קודם את זה, אחרי זה שני. אבל את שתיים תאכל אחרי השני? הולכים אחרי החביב באופן כללי.
הוא רוצה את החביב כדי שישאר לו טעם טוב בפה. הוא לא יכול אותו אחר. בסדר, לא. אז באמת האחרונים מציעים, שנייה, האחרונים מציעים, האחרונים מציעים, נכון? תקח את החביב, תברך עליו, ואז תברך, אל תאכל מזה קשיור עדיין, נגיד, תאכל קצת, תברך על העץ, אחר כך תחזור לחביב. בסדר. אז הוא, סיבחתי אתכם, לא חשוב, שכחו מה שאמרתי. עוד אותו, מה נחזור? המוציא, מזונות, גפן, זה המגע, זה ה... מגע, עוד לא, מזונית גפן, עץ, בלי עין. העץ והאדמה, אז אנחנו אמרנו שלפי הבן איש חי והכפחיים תעשו תמיד העץ קודם אדמה. אבל לפי בני אשכנז, וככה כתוב בחזון המדע שאם הוא רוצה יכול לעשות ככה, החביב קודם. החביב קודם. צריך לדעת את זה. אחר כך אדמה, ואחר כך שהכל. אז זה דבר אחד שהוא היה מאוד מאוד חשוב להדגיש. וזה המגע אש. עכשיו, יש אופנים. בהם אני לא צריך לעשות דיני קדימה וברכות. עד עכשיו דיברנו, הדיני קדימה וברכות, תכף אנחנו נעשה, רבותיי, דוגמאות מעשיות. יש פה בספר זאת הברכה, עמוד שלם של דוגמאות מעשיות, אני אעשה איתכם עכשיו, אנחנו נעשה מבחן, מבחן פה פרונטלי, אנחנו נעשה פה עכשיו זה כדי ש... יש לנו שאלה, בתוך העץ, אני צריך לעשות את החלוקה? או שאמרנו כאילו, שירת המינים? כן, כן, כן. בתוך המחלקה שלנו. כן, עשיתי גפן, עכשיו אני בעץ. על מה אני ברך בעץ? יש לי פה מלא מלא עץ. מה אני ברך בוחר בעץ? תגידו, זה שכנד. קודם כל שיבת המינים, בדרך כלל יש שיבת המינים. בתוך השיבת המינים, אני בוחר מה שקרוב לארץ, וזה כמו שאמרנו עם הרעיון של הגרעינים. בסדר? זית. אבל זה גם בשעקול, אנחנו אמרת, נניח בקודם שבועות גם בשעקול. עכשיו אני אוכל סטייק ואני שותה קולה. ודאי שאתה מברך על הסטייק, נכון? כי אתה מברך פה משהו יותר חשוב. יש לך אותו מאכל שברכותיהם שוות. זה חביב, אם הסטייק יותר חביב, אז על הסטייק. אז יש לך את הסטייק שיותר חביב, כן? כמו שאמרת מקודם, כן? שברכותיהם שוות, אתה לא יכול... נכון, אנחנו נעשה עוד מעט דוגמאות, מצוין, בסדר? אז גם כשאין ברכותיהם שוות, כשהגענו לתחנה שברכותיהם שוות, אנחנו צריכים לנהוג לפי האם ברכותיהם שוות, כן? זה לא כל כך מורכב, אני נראה לי זה היה פשוט. רוצים לעשות עוד פעם סיכום קצר? מרדכי, לעשות עוד פעם סיכום קצר? זה הצבע ברור? הרב אסף, זה הצבע ברור? הרב איתן, הצבע ברור? הרב אליהו? סלט. טוב, זה סלט, זה טוב, זה מה שאנחנו עושים בטוביש, אבל... אני אסביר עוד פעם, בקצרה ממש. יש לנו חלוקה בין מצב של ברכותיהן שוות למצב שאין ברכותיהן שוות. ברכותיהן שוות, הקלט זה שכנג. בסדר? בסדר? זה שכנג, תזכרו את ראשי דבות. זין זה שיבת המינים, שין זה שלם, חביב, נקי וגדול. כשאין ברכותיהן שוות זה מגע אש, חוץ מהעץ והאדמה, שזה אמרנו שיש בזה מחלוקת. האם הולכים לפי החביב או לפי תמיד ה... עץ לפי האדם. עכשיו, כשגם אנחנו לפי הסדר של המגע אש, כשהגענו לתחנה, נגיד, עשינו מזונות. בתחנה של המזונות, יש לי כמה מזונות. יש לי בורקס והבקלאו הזאת שהבאת. מה נעשה? פריחית אורז. פריחית, בסדר. טוב, לא בטור שזה מזונות, אתה עזוב, אל תיכנס עכשיו למחלוקת הזאת. בורקס ובורקס ורוגלח. מה אנחנו נעשה? מה שאתה יותר אוהב, מה שאתה יותר אוהב, לריח על מה שאתה יותר אוהב פגע לי. הלאה, ירדתי עכשיו לבורא פרי עץ, מה אני אעשה? חפש שבעת המינים. מצאתי שבעת המינים, אני חפש משהו יותר קרוב לארץ, לפי מה שאמרנו עם הגרעינים. אין שבעת המינים, אני עובר לשלם. אין שלם, אני עובר לחביב. אין חביב, אני עובר לנקי. אין נקי, אני עובר לגדול. זה האחרון בסדרה, אוקיי? התקדמנו. לאדמה, אחר כך עברנו לשעקול. לפי כן? השיעות הזאת הולכים שבועות או לא שווה לפי השולחן הזה? אז הנה, השולחן הזה, אנחנו... לא שווה. עוד... מה? נכון, לא שווה, אז מה אנחנו מתחילים מזונות? אחרי המזונות עוברים ליין. אחרי היין רוצים לברך, בורא פרי העץ, בוא נחפש איזה עץ מרדכי הביא לנו, מרדכי איזה עצים יש שם? הוא הביא לפי הסדר, זית, תמרים, יש לך מה שצריך. יש זית ותמרים? כן. יופי. אבל הזית לא שלם. אה? הזית לא שלם, יפה. הזית לא שלם, אבל, אה? אבל הוא משיבת, אה? מבוקר. לא, בסדר, אבל מה הבכים? תגיד אתה, נו מצוין. משיבת המינים. עדיין קודם, הולכים לפי הסדר של הקדימה. אנחנו בתוך שבעת המינים, לא, אנחנו בתוך שבעת המינים הולכים לפי הסדר של הקדימה בתוך שבעת המינים. גם אם הוא מחולה, קצוץ, אני לא יודע מה, אני לא חושב. לא, עדיין, זה לא עכשיו שלם. אני לא יודע, לא ראיתי משהו, אבל זה לא משנה, כן? זה מבוקר, בלי גרעין, מה? עכשיו שלם, לא חתוך. לא, אני אגיד, לצורך העניין, ניקח עכשיו דברים... אבל נגיד גם אם זה מבוקר. שבעת המינים לוקח, הפני קצוץ, או שתיקח עכשיו איזה תפוח שלם. אני חושב, אני לא יודע, זו שאלה טובה, האמת היא שלא התכוננתי לשאלה הזאת. שאלה טובה, אני כמעט בטוח שצריכים את ה... את ה... את ה... את ה... את הקודם לארץ קודם. אפילו שהוא חצוי. אפילו שהוא לא שלם. שלם זה רק בדרגה שאחרי שאנחנו יוצאים מהעניין של שבעת המינים,
חומר נותן לו דרגה של שלם. זה כמעט בטוח. נברא את זה אחר כך, שנהיה פתוחים. טוב, עכשיו יש ארבע מצבים, בהם אין דיני קדימה. אז עוד פעם, זה היה דיני קדימה. דיני קדימה, ברכותיהן שוות, אין ברכותיהן שוות, אני חושב שיצא מסודר. והסברנו שיש דין להקדים, כדי לברר על החשוב ולא על שאינו חשוב. עכשיו יש ארבע מצבים בהם לא צריך להקדים. אז מה, גם צריך את ה... לשכנע את זה, כן. כן, זה מאוד פשוט, אתם תראו, אנחנו נעשה תרגילים, אתם תראו שזה מאוד פשוט, תכף נגיע. טוב, עכשיו בואו, מצבים... אין לך כמעט את הכל, כמעט אין לך. שבעת המינים אין. אלא חוץ מהשלם, גדול, כן, תמשיך, כן. נכון. טוב, באיזה מצבים לא צריך לעשות דיני קדימה? אז קודם כל, אם אתה לא רוצה לאכול מכל מה שמונח לפניך, אנשים חושבים שיש מצווה לעשות מגע אש. אם אני לא בא לי מזונות, אני עכשיו בדיאטה, לא אוכל פחמימות. לא רוצה מזונות, אחרי נברך מזונות, לא רוצה, לא אוכל, לא, ממש לא, לא צריך. אז אם אתה לא רוצה לאכול, זה לא בדיני קדימה, דיני קדימה זה משהו שאתה רוצה עכשיו לאכול, אז לפי מה שאתה רוצה לאכול עכשיו צריך להקדים, אבל אם אני לא רוצה לאכול, אין דיני קדימה. טוב, דבר שני, אם כולם לפניך, אתה צריך להקדים, אבל אם אין לפניך, אתה עכשיו יש לפניך תמרים, מישהו אמר לך, אני עכשיו רגע הולך להביא מזונות, יש בחוץ במטבח מזונות, עוד מעט יגיע, לא צריך להמתין, אני, מה שלפני צריך להקדים, מה שלא לפני לא צריך להקדים, להקדים זה רק מה שלפני. דבר שלישי, אם סדר העולם לאכול על פי מנות, נגיד, עד עכשיו היינו בט"ו בשבט, אבל אנחנו נחשוב רגע לארוחת ערב. ארוחת ערב, אשתך הכינה לך היום ארוחת ערב כמו שבת. גם מרק וגם עוף ואורז. חבל בזמן. מה אוכלים קודם? מרק או עוף ואורז? דג. אין דג. לא, אל תגזים. מה אוכלים? מרק או עוף ואורז? מה אוכלים קודם? מרק. מרק, יפה. אשתך אומרת, שמע, בעלי היקר, הכנתי לך גם מרק וגם עוף ואורז. מרק ברכתו שהכל, אורז ברכתו מזונות. יגיד לה, אני הייתי בשיעור, תביא קודם את האורז. מה פתאום? עכשיו אוכלים מרק. יש סדר של העולם שקודם כל אוכלים מרק, אחר כך אורז ועוף. אם יש סדר בצורה של איך אוכלים, זה סדר של מנות, זה כאילו אני לא רוצה עכשיו לאכול את העוף ואת האורז, מכילה. זה לא זמן. זה רק עוד רבע שעה, כשאני אגמור את המרק, כמו בן אדם, אני אוכל את העוף ואת האורז. אז במצב כזה אין דיני קדימה ברכות. מצב אחרון, בוא אין דיני קדימה ברכות. אם יש לך עניין לברך על דבר אחר כדי לא להגיע לספק ברכות. זה רק לתלמידי חכמים הדרגה הזאת, אנשים שבקיאים בהלכות ברכות. נגיד על שוקולד, מברכים שהכל, נכון? אבל אתם יודעים שיש על שוקולד ספק אם מברכים על הבורא פרי עץ, יש צדדים בהלכה שמברכים על הבורא פרי עץ. אז אם נגיד יש לך שוקולד בשולחן, וגם בורא פרי עץ, עדיף שתברך על השוקולד לפני בורא פרי עץ. למה? כי יכול להיות שהעץ פותר גם את השוקולד. בסדר? גם בלם. אה? גם בלם. טוב. לא, על בננה לא. מה בננה? גם על בננה, שזה יש מחלוקת אדמה, עץ. בננה מברכים אדמה אבל. נכון, אבל אם אתה מברך עץ ויש לך בננה, אז אתה ספק שפתעת את הבננה. כן, אבל לא, בכל זאת מברכים בננה אדמה. אתה, יכול להיות, אני שומע מה שאתה אומר. לא, אני לא בטוח, אני צריך לבדוק את זה. לא יודע. לא יודע. אז יש פה ארבע מצבים, עוד פעם. מצב ראשון, כשאתה לא רוצה לאכול את הדבר הזה, מצב שני שלא כולם לפניך, מצב שלישי שסדר העולם לא לאכול ככה, מצב רגע שיש לך אחד בדיני ספק ברכות. טוב, עוד דבר אחד, לפני שאנחנו מגיעים לדוגמאות המעשיות, אדם ש... אז למדנו את דיני קדימה ברכות, למדנו את ברכותיהן שוות, למדנו את ברכותיהן שוות, למדנו שמצבים שבהם לא צריך להקדים ברכות. מה קורה? אדם לא יקדים. לא, שכח את הכל, שכח זה השכנג, שכח מגע אש, שכח. יצא דרך חובה או לא יצא, יצא דרך חובה, אבל, אבל, אבל זה חשוב מאוד. אם הוא בירך, נגיד, עכשיו יש לך פה דבר חשוב ודבר לא חשוב, נגיד שבעת המינים ולא שבעת המינים, יש לך תמר ותפוח. בירכת על התפוח, לא בירכת על התמר. ולא כיוונת לפתור את התמר, בעיה רצינית. בעיה רצינית מאוד, יכול להיות שצריך לברך עוד פעם על התמר. צריך לברך עוד פעם על התמר. לכן, כדאי מאוד, זה דבר שבאופן כללי צריך לכוון. יש בזה, גם הדבר הזה צריך למסור שיעור שלם בפני עצמו. איזה ברכות פותרות באיזה מצבים, אנחנו לא יכולים להיכנס לזה עכשיו. הדבר שלם. דבר שלם צריך דבר אחד לדעת, כשאתה מברך, אתה מכוון לפתור את כל מה שמדבר, מה שבברכה הזאת. תכניסו לראש. יש פוסקים שאומרים שמספיק פעם בשנה להגיד, אני עכשיו אומר שכל הברכות שאני מברך מכל מין שהוא יפתור את כל המינים שמאותו ברכה. יש כאלה שאומרים שעובר תנאי כזה, יש כאלה שאומרים שלא אומרים כזה תנאי. מומלץ להגיד תנאי כזה כדי להרוויח את הדעות האלה, ואז לפחות יהיה ספק ברכות. בכל מקרה, גם אדם ששכח את הסדר של הקדימה ברכות, ש... לפחות יכוון שהוא יכוון לפתור, כי אם אתה בירכת על הדבר הלא חשוב, זה לא פותר את הדבר החשוב. עכשיו, אני רוצה לעשות איתכם ביחד
בוא ניקח את השולחן הזה שעומד לפנינו. הרב דורון, תזוז טיפה. אנחנו נראה את השולחן הזה שהרב מרדכי הביא פה. הוא הביא פה מלא מאכלים ומטעמים. ובוא נראה מה יש פה על השולחן. אז בוא תגיד לי מה יש פה. יש פה מזונות, אני רואה. לא, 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 אני רואה, אני רואה. רק את המגש הזה שם, הרב... תסדר את ההקלטה. לא, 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 אנחנו עושים את זה פה. לא, לא, לא. תביא לי את זה. למה אתה מרחיק את זה במיני? תביא גם את השני. תביא גם את השני. יש שם עוד אחד, עוד צלחת כזאת. לא, אין פה... תות. טוב, אז בואו אנחנו נעשה שמה, למי שמסתכל, שמה יש גפן, מזונות, תמרים, בוטנים, פופקורן וחמוצים. נכון? זה חמוצים? זיתים. זיתים. אז קודם כל בואו נעשה מיפוי. אנחנו צריכים לפי הסדר של מגעש. אז קודם כל מתחילים עם המזונות. למי שאוכל פחמימות, מי שבדיאטה, ידלג. אחר כך אנחנו עוברים לגפן. מי שרוצה לשתות יין, מי שנוהג ולא רוצה לשתות יין, לא יברך על הגפן, אוקיי. עכשיו הגענו לבורא פרי העץ. בוא נעשה מיפוי, איזה סוגי עץ יש לנו. אז איזה סוגי עץ יש לנו פה, הרב מרדכי, בוא תגיד לנו פה. גם מי שברך גפן לא צריך לברך שהכל אחר. זה גם דבר שצריך לקחת בחשבון. נכון, לא, על שטיות. כן, רבותיי, עידן פה אומר משהו של הלכות ברכות שלא התעסקנו בו. מי שמברך על גפן פותר את ברכת שהכל, כן? כי יין פותר כל מיני משקים. איזה עץ יש לנו פה, רבותיי? יש לנו פה מלא מלא עץ, אני רואה פה. הכל זה עץ, רבותיי. בננה יש פה. בננה זה אדמה. יש פה תות. אני לא יודע אם מותר לאכול תות. הרב מרדכי הביא את זה, אני לא אמרתי מותר או אסור. כל השאלות האלה בכלל זה מחלוקת. יש פה קיווי, מה זה בבקשה? מנגו, אוקיי, ומה זה? זה פפאיה, פפאיה, אוקיי, זה לא שבעת המינים כל הדברים האלה, אני לא מכיר את זה שבעת המינים. יש פה תמר, מה זה? לא, זה שזיף. שזיף. מישמיש, צימוקים. חמוציות. צימוקים זה משבעת המינים, חמוצים, אבל יש פה גם תמר. תמר וזית. תמר וזית, רבותיי, אז מה, יש פה מלא מלא ברכת בורא פרי עץ, איזה עץ נבחר פה מהכל? זית. זה השכנג, מה הראשון? שבעת המינים, שבעת המינים. מי יש לנו פה משבעת המינים? זית ותמרים. זית ותמרים מראשון, זית כי יש לו רק גרעין אחד. לא, זה לא הסיבה. כי הוא קודם לארץ. זה הסימן שעשינו זה כי יש לו עץ אחד. התקדמנו, עברנו עכשיו לאדמה. יש פה אדמה, רב מרדכי? רגע, לא סיימנו בסוף הארץ, מה אנחנו... אין, אחד פתר את הכל. בירכתי בורא פרי העץ, פתרתי את הכל. להתראות את הרמידה. בירכתי בורא פרי העץ, פתרתי את הכל. רגע, רמידה, קח. בירכתי בורא פרי עץ, פתרתי את הכל. עכשיו עוברים לאדמה. מה האדמה? יש פה רק משהו אחד, נכון? פופקורן ובוטנים. פופקורן זה אדמה, נכון? מברכים על פופקורן על אדמה. ובוטנים. מה אתם אומרים? מה עדיף לברך על פופקורן על בוטנים? מה שחביב. אה? מה שחביב. בוטנים. היי. קשיו יותר שלם. יש פה קשיו גם? כן. קשיו לא בטוח שהוא שלם כי שוברים אותו לפני שמברכים. קשיו זה עץ גם. שנייה, קשיו זה עץ. קשיו זה עץ, יא. יש פה בוטנים ו... בוטנים ועוד משהו אדמה, מה אמרתם? ופופקורן. זה שכנג, רבותיי. שבעת המינים אין לנו. מה אחר כך? שלם. שלם! הפוקפורן, לא נראה לי שהוא שלם. אני לא יודע אם הפוקפורן אפשר להגדיר אותו שלם. לא בטוח שהוא נחשב שלם. האמת היא שיכול להיות שבכל פחות הוא מוגדר כשם, כי זה הסיבה שמברכים עליו אדמה. אבל לדעתי, הבוטן יותר שלם מהפוקפורן. לא, גם שינה צורתו. אז לא נראה לי שהוא נחשב שלם, אז נראה לי שאנחנו נברך על הבוטן. אני לא 100%, אבל כן, נראה לי שכן. נראה לי שככה נברך. זהו. אז זהו, עכשיו בוא נעשה עוד כמה דוגמאות מעשיות מהספר הזה, אנחנו נעשה פה מבחן. רבותיי, ארוחת ערב, תצאו רגע מט"ו בשבט. הגעתם מיום עבודה קשה וארוך, ויש לכם על הצלחת, תקשיבו טוב. הרב אסף, אתה עומד למבחן. יש לך על הצלחת עוף, אתה אומר הלוואי. עוף, תימני, מה, איך יכול להיות שלא? עוף, תימני, ואפונה שלמה, חתיכות אפונה, גזר, חתוך ואורז. שמעת מה יש לך? ארבע דברים, עוף, אפונה שלמה, גזר חתוך ואורז. מה אתה מברך? אורז זה מזונות. הלאה. הגענו לאפונה לאפונה ולגזר החתוך. יש פה עיקר וטפל, אין עיקר וטפל, אבל כל אחד צריך לברך נגיד. אנחנו לא עכשיו מדברים בדיני עיקר וטפל. אנחנו לא מתעסקים בדיני עיקר וטפל. אנחנו מדברים... עכשיו מה אתה מברך? על הגזר או על האפונה? אמרנו גזר חתוך ואפונה שלמה. גזר חתוך ואפונה? אפונה, כי זה שלם. שלם. גם אם הגזר יותר טעים לך, אנחנו הולכים לפי השלם. שלם קודם לחביב. אין פה חשיבות של העוף שהוא יותר מאפון מהגזר? לא, עוף זה שהכל. לא, מבחינת... לא, אנחנו יש לנו כללים לפי סדר ברכות. עוף זה שהכל, עוף זה יהיה אחרון. בסדר? רבותיי, אכלתם את הדוגמה? מרדכי, יהיה לך ארוחת ערב כזאת אולי עוד מעט. תתכונן. טוב.
תפוח ואבטיח, רבותיי. מה עדיף? זה שאלה קשה. אה? איך אמרתם כל כך מהר? אבל יש לך, תפוח מה ברכתו? אבטיח הוא אדמה בכלל. ראיתם, תפוח, אבטיח זה אדמה. תפוח זה עץ. יש לנו עץ ואדמה, מה עדיף? אז לפי הבן איש חי, עץ תמיד קודם. אבל לפי המשנה ברורה, והרב עובדיה אומר שאפשר ככה לנהוג גם כן, כי פסקי ספרד, אז מה, עדיף החביב? אז תלוי, מה אתה אוהב יותר? בסדר? החביב הזה בעצם מוקיח את השלם, לא שלם? אה? החביב מוקיף את השלם? כן. כן, החביב פה יהיה קובע. בסדר? מה? שזה עץ ואדמה. עץ ואדמה. אבל יש לך שלם, יש לך שלם, השלם הוא בא לפני בסדר. אבל לא. חביב זה ג'וקר. זה השכנג. אבל בעץ ואדמה החביב קודם. אז השכנג זה ברכותי עם שבות. תזכור, זה השכנג זה רק שברכותי עם שבות. כשאין ברכותי עם שבות, יש לנו מגעש. בתוך המגעש אמרנו שהעץ והאדמה, פה יש משחק, חביב מנצח. למה, רבותיי, זה יום שלם להסביר, לא עכשיו. פעם אחרת. בסדר, רבותיי? אני חושב שתפסנו את הדוגמה. נעשה לעשות עוד דוגמה מעניינת. תמר, יין ועוגה, רבותיי. תמר, יין ועוגה, רב דורן, תמר, יין ועוגה, מה אתה מברך? ארוחת ערב, תמר, יין ועוגה, רבותיי, זה ארוחת ערב ששתה בטור משפט. תמר, יין ועוגה, מה מברכים קודם? יין. מגע. גפן. המזונות קודם. עוגה. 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 אחר כך היין, ואחר כך התמר. עוגה, יין, תמר, עוגה, אחר כך היין, אחר כך התמר. יופי, רבותיי. אני חושב שמצינו את העניין הזה, המושג הזה של הקדימה בברכות, זה הלכה, צריכים לעשות את זה, צריכים לזכור את השכנג ואת המגע האש ואת העץ ואת האדמה, את ההבדל ביניהם, ובעזרת השם החיזוק הזה שאנחנו מתחזקים בהלכות ברכות, ותכף גם נברך ברכות בכוונה, ואמרנו לברך, לזכור כל פעם שאנחנו מברכים, שהקדוש ברוך הוא זה שמקור ברכות, אנחנו מתחברים, אינפוזיה קטנה, יש אינפוזיה גדולה 3 פעמים ביום, יש אינפוזיה קטנה בברכות, אנחנו נזכרים וחוזרים ואנחנו נזכרים בזה שהקדוש ברוך הוא זה שעושה את כל הפירות היפים והטעימים האלה והוא זה שדואג להכל ובעזרת השם זה ישמור לנו על החיילים שלא ינזקו ויחזרו כולם בריאים ושלמים. עד כאן.